השלב הבא היה... בחירות 69. הייתה מלחמת ההתשה. אחרי כמה שנתיים שלוש המצרים התאוששו. המפקד המצרי שידידו האישי של נאסר התאבד, מרשל עמר התאבד. נאסר אחרי מלחמת ששת הימים כבר לא היה אותו איש. הוא דח, היה, גם היה, כנראה הייתה לו מחלת סוכר קשה. ואז בא ספטמבר השחור. אנחנו הוצאנו שבע שעות לפני מלחמת ששת הימים, הוצאנו עיתון ערבי. יום אחד החלטנו, אנחנו כל כך הרבה עוסקים בעניינים ערביים, שזה אבסורד שאין לנו הוצאה ערבית, והוצאנו שבועון ערבי בשם הזה אל-עלם, העולם הזה בערבית. שופיע כל שבוע, היו לנו הרבה צרות איתו, אני הגעתי למסקנה שאדם לא יכול להיות עורך עיתון אם הוא לא יכול לקרוא אותו. שכחתי לספר שבשנים הראשונות של המדינה הוצאנו עיתון ביידיש, שוודאי לא יכולתי לקרוא אף מילה אחת, למרות שאני מבין יידיש שמדברים, שזה דומה לגרמנית. אז זה פשט את הרגל. סגרנו אותו. אחר כך, במשך שנה שלמה, 54, הוצאנו עיתון באנגלית. עיתון די טוב, עם שותפים מדרום אפריקה. לא ממש רמה א', אבל מספק, אנגלית טובה יחסית. אחר כך איש אחת מהמנהל שלנו המסחרי היגר למקסיקו, הוא פתח שם העולם הזה בספרדית שנקרא אסיאס, גם התקפל אחרי כמה זמן. ואז הוצאנו עיתון ערבי. עם עיתון ערבי היו לי צרות. הרכבתי מערכת טובה עם המשורר סמיח אל-קאסם, משורר רציני בתור אורך, והופיע עיתון ערבי. אז שיום אחד מישהו אמר לי, תגיד לי, העולם הזה בערבית זה עיתון שלך או של מקי? או רק כך. לאט לאט כל המערכת הייתה קומוניסטית ועשו במה שהם רוצים. ועיתון קיבל תכנים, אז פיתרתי אותם כמובן. ואיזה יהודי עיראקי שעבד איתנו, גלעדי, קיבל לעצמו בקבלנות להוציא את העיתון, גם לערוך אותו, ורמה הרבה יותר נמוכה. אבל הוא נפוץ בעולם הערבי, מפני שפעם בשבוע, או פעם ביום, לא זוכר, בגשר אלנבי, אחרי מלחמת ששת הימים, בגשר אלנבי היו נפגשים קצינים ישראלים וקצינים ירדנים, והיו מתחלפים בעיתונים. כל העיתונים העבריים נמסרו לירדנים, כל העיתונים הערבים נמסרו לקצינים, וככה כעבור הרבה שנים הבנתי, סיפר לי יאסר ערפאת שהוא קרא העולם הזה כל שבוע. ולכן הוא הכיר אותי, דבר שדי הפתיע אותי. אבל גם העיתון הזה להתדרדר היה ברמה, אמרו לי אנשים שהערבית לא ברמה רצינית, ובסוף הפסדנו לו הרבה כסף, ובסוף גם סגרתי אותו.